ערב טוב וברוכים הבאים למשכן לילה. זו התחלה של שבוע חדש, אבל תחת השמש אין קול חדש. במה שכונה תחקיר שהבטיח גדולות ונצורות בתוכנית המקור, בערוץ 13, ניסו לבחון את הנושא של ילדי תימן, מזרח והבלקן החטופים. מה חדש? ניסו כבר כמה וכמה ועדות שקר המכונות ועדות חקירה, עזרו להם לא מעט עיתונאי חצר כאלו שטענו שבשם העיתונות הישרה הם חייבים להביא את הצד שמנגד. אז בואו ואספר לכם את דעתי המלומדת על הפיאסקו שהציגו במקור. אחד, מעולם לא ראיתי עיתונאי שמביא מכחיש שואה לדיון עם ניצול שואה. למה? כי אין לזה מקום. בדיוק כמו שאין מקום לזה בדיון על חטיפת ילדים. שתיים, נכון, זה נשמע מופרך, מדינה שחוטפת ילדים ממשפחות. אני יודע! ועוד תינוקות, תימנים ומארצות ערב נוספות, כמו גם מצפון אפריקה ואסיה והבלקן, שקל לזהות אותם. לא ככה. ספרו את זה לאוסטרלים שחטפו ילדים אבוריג'ינים, גם הם לא לבנים. פרשה שנקראה הדור הגנוב. אגב, המדינה האוסטרלית הודתה בחטיפות רק ב-1997. לקח לה זמן, אבל זה קרה. ספרו את זה לקנדים, שחטפו בין שנות ה-60 לסוף שנות ה-80 של המאה ה-20, מעל 20 אלף ילדי ילידים. גם הם לא לבנים, בפרשה שכונתה החטיפה של שנות ה-60. גם בקנדה, הממשלה הודתה והתנצלה על הפשע רק ב-2008. וחטיפות ילדים במאה ה-20 התרחשו גם בהולנד, ארצות הברית, ארגנטינה, בריטניה ועוד. בכולן החזיקו את הסוד עד לסוף המאה ה-20. אסור להגיד חטיפות, במקור כועסים על זה. הניסיון של הממסד לצייר את האימהות שלנו כשקרניות, כהוזות, ואת הגברים הלוחמים שלנו נגד החטיפות כפושעים או שרלטנים, הוא נועל ומכוער. כך עושים בניסיון להפריך את העדויות של אלפי אימהות שילדיהם נלקחו מהם. כך עושים במקרה של הרב עוזי משולם הי"ד ונאמניו. הם אפילו עושים את זה לאחיות שהיו עדות לחטיפת הילדים ואמרו דבר מה. זהו מנגנון דיכוי המופעל על ידי האליטה האשכנזית הוותיקה וממשיכי דרכה שכולה מימין ומשמאל לקחה חלק במסע החטיפות. דור אחרי דור הם מתחזקים ומשכפלים את המנגנון ללא לאות. נכון, אמרו שהם מרחמים על המשפחות, תודה באמת, אבל בנשימה אחת רוקנו את העדויות של האימהות שלנו מתוכן. נכון, ילידי מדינות ערב, אבל לא אהבלים. מדינת ישראל היא מדינה עם זיכרון חד-מימדי אשכנזי. הזיכרון של יוצאי מדינות ערב אינו רצוי כאן. איך אני יודע זאת? ובכן, גם בנושא השואה, יסוד מרכזי בזיכרון הלאומי שלנו, יהודי מדינות ערב אינם רצויים. ראו כיצד דחו שנים את העדויות של יוצאי צפון אפריקה על זוועות השואה שחוו. גם המוזיאון הלאומי להנצחת השואה, יד ושם, לא הכניס את עדויותיהם לתצוגה המרכזית, ועד היום הם נמצאים בחלק נפרד משאר העדויות. כמו כן, מדינת ישראל עצמה הכירה בשואת יהודי צפון אפריקה, שימו לב, רק בשנת 2006. הבנו. רק אל תנסו להכחיש פשעים שעשיתם נגד המשפחות שלנו. מדהים אותי איך שרבות ורבים לא הפסיקו לקלס ולקלל את התקשורת השקרנית והחד צדדית בביקורת שלה נגד הימין או השמאל. פתאום כולם ממסדיים, כנועים, עבדי בית לקקנים שמקבלים את דברי הנביא דרוקר במקרה זה. עוד יותר מדהים אותי הם אלו שלא הפסיקו לכפור בתחקירים עיתונאים שנעשו על ראש הממשלה על ידי דרוקר ומרעב, וגם בוועדות החקירה של המדינה ולקרוא למדינה שקרנית, דיפ סטייט ועוד ועוד. פתאום הם מאמינים שכל מה שנאמר הוא אמת. מעניין כי אני קראתי כמה וכמה חוקרים וחוקרות, כולל דוקטור נתן שיפריס, דוקטור שושנה גרבר מדמוני, דוקטור דפנה הירש ועוד רשימה ארוכה ומכובדת של אקדמאים בכירים שחקרו את הנושא הזה. לא סתם מברברים עם תואר אקדמי שלא ערכו מחקר בעניין. או כפי שכתב לי אחד מחברי התוכנית,
סתם כותבים באינטרנט ומצאו ממצאים שעומדים בניגוד לכל מה שמנסים לדחוף לנו לראש כאמת. מעניין. איפה הם אותם אנשי ספר? איפה אותם חוקרים ביקורתיים? מה, ביקורת זה טוב עד שזה מגיע ליוצא מדינות ערב? מדינת ישראל וההגמוניה הגברית האשכנזית שבה, בה נכלל גם רביב דרוקר, ובהם גם מכחישנים ידועים אחרים, מפחדים ממצאי הפרשה האמיתיים. הם יודעים שחשיפת האמת תביא בהכרח לשינוי עמוק במבנה יחסי הכוח והפריבילגיות בישראל. למה? כי פושעים חשופים לא מקבלים פריבילגיות. אז אני כאן להגיד לכם שלא יעזור לכם יותר. למרות שרבים מהם ממתינים בציפייה למות השותפים לפשע, למות העדים שמוכנים לדבר ומחזיקים את הארכיונים סגורים. תודה רבה בנימין נתניהו באמת. העניין לא ייסגר עד שנקבל הכרה, צדק וריפוי. סופם של פשעים הוא לצוף. הניסיונות לטייח, לשקר, למחוק ייכשלו. כך גם רביב דרוקר שמתווסף כעוד חוליה בשרשרת של מכחישנים ממסדיים תקשורתיים. הגיע הזמן שלנו להגיד די, לא עוד. משכן לילה, היום, כל האמת על הפרשה, בלי הכחשה וטיוח. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות. היום במיוחד, כנסו לפייסבוק שלנו ותעשו מסיבת שיתוף, כי כולם צריכים לראות מה שיקרה פה. תעקבו אחרינו באינסטגרם וגם בטוויטר. וכמובן, תודה לתם משמע על התרגום לשפת הסימנים. אני אומר את זה כל ערב, אבל היום באמת לא כדאי לכם לזוז. מעברון טוב ותוכנית לפנתיאון. מתחילים. ערב טוב, ברוכים הבאים למשכן לילה. היום תוכנית בסימן נושא מאוד חשוב, ילדי תימן, מזרח והבלקן החטופים, אחרי הרבה דברים ששמענו מהמון אנשים, ברובם מאוד בעייתיים, אנחנו רוצים פה בתוכנית לשבת עם צוות של מומחים, שיתחלף גם באמצע התוכנית, ובסוף גם אפילו לקבל שאלות, מאיתי רום, ממערכת המקור, ואנחנו נתחיל עם האולפן שלנו, ובואו נדבר עם האנשים. ראש וראשון, דוקטור בני נוריאלי, סוציולוג פוליטי היסטורי, אוניברסיטה העברית, האקדמית עמק ישראל. ערב טוב לך, מה שלומך? טוב, טוב שבאת. אני בסדר, בסדר גמור. יושבת איתנו גם נעמה קטי מעמותת עמרם, ערב טוב, מה שלומך? אני צריך להגיד שכאילו, אני צריך בהתאם למה שקרה, שאת גם וגם וגם וגם. בכל מיני דברים. כן, כן, זה אולי חשוב, אני לא יודע, בעולם שלנו. לשמאלי יושבים שני דוקטורים. עוד, דוקטור נתן שיפריס, היסטוריון, ערב טוב, מה שלומך? ערב מצוין, חנוכה שמח. תודה רבה, חנוכה שמח. אוי, נכון, שכחתי להגיד. נר ראשון. מחבר של ספר אחד ועורך שותף של ספר שני, כדאי שתראו, הם פה ביד שלי, ודוקטור רפי שובלי מפורום החי, ערב טוב רפי, תודה שבאת, אני רואה שבאת עם הרבה חומרים, אנחנו תכף נדבר על החומרים הרבים שאתה מחזיק. דוקטור שיפריס, אתה היית אחד מכוכבי העניין, התארחת גם אצלנו, חשפת את שני הספרים, הספר הראשון שהוא בעצם פרויקט ארוך טווח של מחקר, ילדי הלך לאן, פרשת ילדי תימן, החטיפה והכחשה, וספר נוסף, ילדים של הלב, שערכת ביחד עם טובה גמליאל. תראה דוקטור שיפריס, קראו לך גורו אינטלקטואל. מה זאת אומרת? לאן זה הלך? כן, יש כאן במינוח הזה תמצית של כל השקפת עולמם של עורכי התוכנית. קודם כל, ניסיון לשזור את זה לאירועי יהוד. טענו שהיה שם גורו, הרב עוזי משולם, זכר צדיק לברכה, טענו שהייתה שם קאט. עכשיו, מקרב אותם אנשים מהקבוצה הזאת, שממשיכים לעסוק בנושא, הם ממשיכים לתייג אותם כגורו, כקאט וכדומה. עכשיו, אני לא גורו, אנחנו כאן כולנו, סביב השולחן, אחים, חברים, עובדים כאיש אחד בלב אחד, אני לומד מחבריי, חבריי לומדים מהספרים שלי, אין כאן גורו, אין כאן חסידים. שיוציאו להם מהראש את זה ושיפסיקו להדד את אירועי יהוד, הם עשו את זה מספיק, עד כאן. המילה אינטלקטואלי, מי הוא אדם אינטלקטואלי? יש שתי תכונות מרכזיות לאינטלקטואל, אדם שלא יכול לעמוד בפני עוולות מוסריות, ואדם שמסוגל לראות את הדברים בצורה מורכבת.
שני מגישי התוכנית רואים את הדברים בשחור ולבן. הם לא יכולים לעכל שהנהגת המדינה עשתה כאן דברים מאוד גדולים ונשגבים, ועשתה גם דברים קשים שאנחנו צריכים להידרש אליהם לחשבון נפש. חבריי למושב הזה ולמושבים הבאים, חברתי לעריכת הקובץ ילדים של פרופסור טובה גמליאל, דוקטור רפי שובלי, נעמה קטי, דוקטור בני נוריאלי, הם אינטלקטואלים אמיתיים. מגישי התוכנית, מה להם לתייג אותי כגורו אינטלקטואל? זולת לטעון שמישהו אשכנזי אז הוא כנראה אינטלקטואל, ומישהו מזרחי אז הוא לא אינטלקטואל. אז בזה הם מגלמים את השקפת העולם הגזענית שלהם, שעומדת בבסיס התוכנית המרושעת שלהם, שחיפשה דברים צהובים לרייטינג מהסוג של התגיד הזאת. אוקיי. אז אנחנו מבינים שהניסיון הוא לעשות דיסקרדיטציה גם לך, גם למחקר. אני, דרך אגב, ממש כמו רבים ואחרים, כולל עורך הדין פלדמן, ממליץ לקרוא את הספר ולאנשים להחליט בעצמם, לא בהכרח דרך עיניים של אחרים. אז עכשיו, בנוסף אמרו, תראה, לא קראת את החומרים וכו' וכו'. אני במקרה, יש לי העותק, עברתי, בוא ספר לי מה יש, מה הם הממצאים העיקריים, מה אתה אחרי קריאה של הדברים שכן קראת, מה נמצא בתוך הספר? קראתי את רוב החומרים הרלוונטיים. מסמכי המדינה הם מסמכים שבעיקרם יש שני דברים מרכזיים. מתי הילד עלה לארץ או הגיע למחנה העולים ומתי הוא נפטר. את כל הסיפור בין העלייה וההגעה למחנה לבין הפטירה, המסמכים לא יכולים לספר לנו. עם כל הכבוד, כלומר, אחרי שניקומם את כל המסמכים, איפה אנחנו רואים במסמכים את מערכת ההסעים הענקית שהסיעה את הילדים בכל רחבי הארץ כדי להסתיר אותם מההורים שלהם? איפה אנחנו רואים את דיווחי היומנאים שהמשלוחים תמיד יוצאים בלילה? איפה אנחנו מוצאים את המשלוחים הקבוצתיים של הילדים מתוך מחנות העולים ובתי התינוקות אל בתי החולים המרוחקים? כלומר, יש כאן מוגבלות למסמכים שהוועדה מציגה או שהמדינה העלתה בשם הוועדה ובשם חומרי החקירה, ואילו העדויות שבעל פה הן החומר היחיד שיכול ללמד אותנו מה באמת קרה במחנות, מה הייתה מערכת היחסים ההיררכית בין הקולטים המדכאים במקרה של הילדים לבין העולים האומללים שנדרסו תחת קלגס, גניבת הילדים וחטיפתם. אם אני מסתכל וקורא את הספר, בסוף הספר אתה מציג רשימה של ילדים. כמה ילדים אתה מציג? 2,050 ילדים. בכל אירועי השקה לספרים האלה נוספו לי כבר עשרות רבות של ילדים. יש עוד מאגרים של אנשים ופעילים שאוספים שמות שכל הזמן מתרמים. אנחנו מדברים כאן על פרשה שבין 2,500 ל-4,000 נעדרים באותם דפוסים, פחות או יותר באותה תקופה. דוקטור שובלי, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. אני שמח שהצטרפת אלינו. בוא, תיקח אותי למשהו קצת יותר רחב. בוא נדבר על ההקשר ההיסטורי של מה שנקרא חטיפת הילדים, תימן, מזרח והבלקן. מה זה? איפה זה עומד? זה קודם כל צריך לעמוד בהקשר היסטורי נכון, ובציר זמן שבו ראוי לקיים את הדיון הזה. המדינה, באמצעות כתבי המינוי של הוועדות והשיח האקדמי והממסדי, מבקשים למקם את ה... את הדיון בשנים 48-54. בידינו יש עדויות על חטיפות הרבה לפני קום המדינה, למעשה החטיפה הראשונה שאני מכירי משנת 29-30, והחטיפות האחרונות היו בתוכנית חי בלילה, בית חולים השרון, שנות ה-80. לפנינו כ-5 עשורים. רגע, שנייה, אתה אומר את זה ועובר חלק, כאילו, אתה אומר משנות ה-20... תופעת החטיפות לא נעלמה בתקופת העלייה ההמונית, ולכן כל דיון הבלגן והעלייה והעמוסים... כן, כי זה בדיוק העניין. זה בכלל לא הדיון הנכון. זאת אומרת, אמרו לא, כי אני רגע משקף מולך שאלה, אמרו, תשמע... מדינה צעירה, הרבה אנשים מגיעים, יש ברדק, אף אחד לא יודע מי זה אף אחד, ילד, 2, 10, הולכים לאיבוד, קורה. אז אני רוצה לתת את המסגרת. אני חושב שהמסגרת היא לכל המאוחר צריכה להתחיל בתחילת המאה ה-20, ולפי דעתי גם בסוף המאה ה-19. זאת אומרת שאתה בעצם אומר... זאת מסגרת הדיון הנכונה. תכף דוקטור נוריאלי ייתן לנו הקבלות היסטוריות מהעולם, אתה בעצם אומר שזה בעצם דפוס שמתרחש במדינת ישראל. הוא מתרחש על רקע של אידיאולוגיה שהיא גם פרופסיונלית, היא גם אקדמית, והיא גם חלק מהתנועה הלאומית שמתגבשת פה. כלומר, המנהיגות הפוליטית מתחברת לדעות של כל מיני פרופסיות אקדמיות שמגיעות מאירופה. אני מדבר על רפואה,
דוקטור יוסף מאיר תומך במדיניות השבחת גזע ותומך ביישום שלה במדיניות ילודה והגבלת ריבוי של אוכלוסיות לא אינטליגנטיות. דיברו כאן על אינטליגנציה. ככה הוא אומר את זה. זה אומר אתה את זה, מצטט. כן, זה, כן, והוא רופא שמעצב מדיניות. הוא לא עוד רופא שעבד באיזושהי מרפאה של קופת חולים. כן? למשל, עבודה סוציאלית, סוציולוגיה, חינוך. רופין בסוציולוגיה. נכון, ורופין הוא היה ראש המשרד הארץ ישראלי, הוא הרבה יותר מסוציולוגיה, הוא היה המנהיג הפוליטי הבכיר, הוא בן גוריון שלפני בן גוריון. הוא בעצם, ואתה בעצם ברשותך כדי... הוא מומחה להשבחת גזע, גם קיבל פרס. ואתה אומר שבעצם האנשים האלה... על מחקר שלו. שחושבים בצורה של גזעים נפרדים והשבחות, אני חייב פה לשים מרכאות כפולות ומכופלות של אנשים, זה ההקשר ההיסטורי שבו אנחנו מתחילים לדבר על פה התחילה החטיפה, נכון. והיא לא מסתיימת. עכשיו, יש כאן התקפה קשה על האנושיות של המזרחים, וגם על המבנה הנפשי שלהם, מה שמכונה היגיינה רוחנית ואינטליגנציה חבולה וכל מיני דברים מהסוג הזה, ולכן הדטרמיניסטים חשבו שאין מה לעשות עם המזרחים האלה וצריך לסבול בשקט שהם קיימים פה. דווקא הגמישים וההומניסטים אמרו, טוב, אם נטפח אותם 20, 30, 40, 100 שנה, אולי יצא מהם משהו. איזה מזל שיש לנו הומניזם גם בתוך הסיפור הזה. מה התוצאה? לגזענות יש תוצאות. גזענות היא לא אווירה, היא לא התבטאויות מקריות של בן גוריון פה ושם, זה לא זה. לגזענות מדעית ופרופסיונלית יש תוצאות. מה התוצאות? חטיפת ילדים, גנבת הרכוש והתכשיטים, גנבת כתבי היד, כי אתה גם אפילו לא ראוי להחזיק את התרבות הכתובה שלך. ניסיון לחינוך. מישהו אחר יכול לשמור אותה יותר טוב ממך. בוא, אז אני אשאל אותך בתוך הקונטקסט הזה שאתה מציג, שהוא קונטקסט היסטורי קצת יותר רחב, ודרך אגב, אין, בוא שלא יהיה דיון, אין דיון בנושא של גניבת התכשיטים וכתבי היד וכו' וכו'. נכון. זה אנחנו, ברוך השם נגיד. אגב, כתבי היד ברובם נמצאים במאגרים בחסות האקדמית, והאקדמיה נמצאת פה בבעיה קשה מאוד של אתיקה במחקר. נכון, גניבה. עוד בעיה, חוץ מהרבה בעיות אחרות. עוד בעיות. אבל בוא עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, אז מה השאלות שבעצם אנחנו צריכים להסתכל עליהן כשאנחנו מדברים על הפרשה הנוראית הזו? על מה אנחנו צריכים להסתכל? קודם כל, אנחנו צריכים לשאול האם המהלך האחרון של הממשלה בחשיפת המסמכים היה אמיתי או שהוא היה הונאה. אני טוען פה שהחיסיון לא הוסר. כל החומרים המשמעותיים לא נמצאים. מה שקיבלנו זה חשיפה של מסמכים דרג ב' בכמויות אדירות ללא ספק. שאת רובה ניכרנו לפני כן. נכון, פורום אחי, קודם כל, כל ותיק בפרשה, כמוני, כמו נתן, כמו אולי אחרים, זוכר מסמכים שהוא לא מוצא היום בגנזך, שהיו צריכים להיות שם, הרי אנחנו ליווינו את ועדת... זאת אומרת, דברים שכבר ידענו שקיימים... ידענו שהם קיימים. אינם היום. אינם היום בגנזך. פורום החי קיבץ חומר שמצביע על אותו חוסר של מסמכים, וגם על בעייתיות. במסמכים שנחשפו, החומר הזה הובא לידיעת... משום מאוחר, אני רק אגיד, כי יש פה חובה, אוניות אני אגיד תכף. ארצות הברית, זה מדהים, כי פה יש דברים שנחשפו בתחקירים כאלה ואחרים, כפיקציות. ומוצגות, עכשיו, בהקשר היסטורי שגוי, כמו בתחקיר שהיה, עובדות יכולות להיות מוצגות בקלות כתיאוריית קונספירציה. השאלה איזה דיון אתה רוצה לנהל? כן? חלק עכשיו, מהעניין. עכשיו, קודם כל החיסרון, יש חוסר מהותי מאוד במסמכים, עשרות ארכיונים שהושמדו, לא כולם מסיבות ברורות. הארכיונים כאן... שהושמדו זה ארכיונים שלא, אין דרך שחזר אותם. נכון, יש גם ארכיון שהושמד אחרי שהוועדה סימנה אותו וביקשה אותו, והתוצאה, מה התוצאה של כל הדברים האלה? יש קביעות פטירה של הוועדה, שהמדינה לא מקבלת ולא רושמת את הילדים כנפטרים, זה הוסבר לנו בניהל האוכלוסין, כי הם לא עומדות אפילו בדרישות המינימליות של החוק. זאת אומרת, המדינה עצמה לא מקבלת חלק מהקביעות של ועדת החקירה הממלכתית, אז מה רוצים ממני? שאני אקבל. רגע, עוד מעט אני חוזר אליך גם למסמך האהבה הזה, אני רוצה רגע לעבור לחברים שלי לפאנל, ערב טוב. נעמה, ברשותך, תשמעי, תראי. אחת הטענות זה, עד היום לא נמצא ולו ילד אחד חטוף. איפה הם? אז קודם כל צריך להגיד משהו על בכלל, מה זה חטיפה? כשאנחנו אומרים חטיפה, למה אנחנו מתכוונים? ויצא לנו ככה להידרש לניסוח הזה, וכל הזמן אומרים לנו, למה אתם אומרים חטיפות? למה אתם אומרים חטיפות? אז פעם אמרתי, בואו נגיד, ניתוק כפוי מההורים. עובר לכם.
כן, אז, זה הלבנה כזאת, אז זה white washing. אז עם זה הם זרמו. אוקיי. אז זאת אומרת, הם הסכימו, הם הסכימו על ניתוק כפוי. ניתוק כפוי עם ההורים זה בסדר גמור. אגב, יש תקדימים בעולם, יש היום. היום בארצות הברית יש ילדי מאגרים שמנותקים מההורים שלהם. לכולם ברור שזה עוול, שזה פשע. כן. אז אני אומרת, אוקיי, בואו נסתכל על זה בפריזמה הזאת. אתם מוכנים לנהל על זה דיון? אז על זה הם מוכנים לנהל דיון. זאת אומרת, עכשיו... הם אומרים, רגע, ברשותך, אני צריך להסביר, כי פה את אומרת נקודה קריטית, את אומרת, הם אומרים, חטיפות לא. ניתוק כפוי מההורים, כן. עכשיו אני אשאל אותך ברשותך, הילד נולד, שמו אותו בבית יולדות, האמא הלכה הביתה, אמרו לה חולה, חזרה, אין ילד. זה ניתוק כפוי מההורים? זה ניתוק כפוי, גם מבחינתם זה ניתוק כפוי. אוקיי. אז אני אומרת, קודם כל, חטיפה. בואו נדבר על זה, בואו נדבר בכלל על התופעה הכללית, שאני חושבת שהיום אין עליה בכלל שום ויכוח. ניתוק כפוי של אלפי ילדים. את זה אנחנו יכולים להגיד. עכשיו, אתם רוצים להתווכח איתי, האם מותר להגיד ניתוק כפוי או חטיפה? אתם רוצים שאני אלך לסבתא בת 90 ואגיד לה, סליחה, אנחנו לא מוכנים לנהל איתך דיון עד שאת לא תשתמשי במינוח המדויק? אז קודם כל זה חוצפה וזה אכזריות. עכשיו בואו נדבר שנייה באמת על מקרים ספציפיים. קודם כל אנחנו מבחינתנו, קודם כל ניתוק כפוי כשלעצמו הוא פשע. ובואו נדבר גם קצת על מקרים כמו למשל מרים שוקר. מרים שוקר הוא מקרה חטיפה. במובן המצומצם שלו הוא מקרה חטיפה. למה הוא מקרה חטיפה? כי האבא, ההורים, למעשה, בכלל האמא אומרת, לי אמרו בכלל שהילדה מתה. והאבא מחפש את הילדה ומתרוצץ במדינה, וזה, אין על זה ספק, אין על זה שאלה. ועדיין אומרים... ועדיין מה הם אומרים? לא, יש פה ככה, והוא השאיר אותה, והוא לא חיפש אותה. זאת אומרת שאנחנו יודעים שיש ילדים שנחטפו בעיניהם ניתוק כפוי, וההורים מצאו אותם, מבחינתם זה דיון על סמנטיקה. מבחינתם, זה, לא, במקרים האלה, זה מבחינתם, אז הם אומרים, לא, ההורה נטש אותו, עזב אותו, השאיר אותו. עכשיו אני שואלת, איזה מסמכים מתעדים ביקורים של הורים בבתי תינוקות? כן, זה באמת... איזה מסמכים? אין כזה דבר. איזה מסמכים? אין. איזה מסמך מתעד את זה שאימא של צבי אמירי, שאמרו לה שהילד שלה נפטר, היא אמרה, החתימו אותי על משהו, אני לא ידעתי על מה אני חותמת. איזה מסמך מתעד את הדברים האלה שלה? במקרה של אימא של צבי אמירי, יש פקיד של העירייה שאומר, היא באה אליי באותן שנים, היא באה לבכות לי איפה הילד שלי, אמרו לי שהילד שלי מת, איפה הילד, לצבי אמירי יש מסמכי אימוץ. יש מסמכי עכשיו אימוץ. עכשיו אני ברשותך רוצה לשאול אותך עוד שאלה, אני רוצה עוד לסגור עוד כמה מעגלים. בתוכנית, בתחקיר של התוכנית המקור, בדקו 5 מקרים. כן. אוקיי, עכשיו, מתוך 5 מקרים, מה שאומרים, בדקנו 5 מקרים, יש אלפים, דוקטור שיפריס מדבר על 2,000 בספר ועוד מספרים שנוספו, רפי מדבר על אלפים של מקרים. האם על סמך 5 המקרים האלה אפשר להפריך את כל נושא החטיפה? קודם כל, בכלל, כל הקונספציה הזאת שכאילו יש לנו איזה 5 מקרי דגל, אנחנו לא מדברים על שום מקרי דגל, יש לנו אלפי מקרים, זה פשע שהתרחש כלפי קהילה. אנחנו לא מדברים על מקרי דגל. לפי דוקטור שובלי, זה... מסוף המאה ה-19 עד שנות ה-80 שלו. על קהילה רחבה. מאמצע החצי הראשון של המאה ה-20, אבל הדיון של להבין את התופעה צריך להתחיל כמה עשרות שנים קודם. אחרת מה אתה מבין? והדיון אבל, הוא? אני אומרת, הדיון לכאורה הוא הופך להיות איזה מין, בתחקיר עושים איזשהי מין רידוד של התופעה הזאת, לאיזה מין 5 מקרים, שאגב, אנחנו יודעים, וגם אמרנו את זה, שהמקרים האלה הם באמת מורכבים. אבל גם בתחקיר לא הציגו את התמונה המלאה. זאת אומרת, לא, פנו אליכם לבקש תגובה למקרים, אלינו, הסברתם על המורכבות, ואמרו, לא מתאים כן. לנו, יש עכשיו, תמונה אבל אחרת. רגע, אני רוצה... אבל אנחנו נגיד הכל פה. אבל אני רוצה לשאול, איך בתחקיר, אפילו לגבי המקרים הספציפיים האלה, למה לא מראים את התמונה המלאה? למה לא מספרים למשל שהסבתא והאימא של יהודה קנטור, שהוא הושמו בנטישתו בבית המשפט, הן מכחישות את האשמות. הן מכחישות את זה. יעלה איתי רון ואנחנו נשאל עוד את השאלה הזאת. דוקטור נוריאלי, ערב טוב, מה שלומך? אני ברשותך מעלה תמונות במיוחד עבורך להסתכל. אני רוצה לשאול אותך בנושא היותר גלובלי של העניין, והנה התמונות תולות. מה בעצם האספקט הגלובלי של נושא חטיפת הילדים? שזה הרי פשע, זה לא קיים רק במקום אחד. השאלה הראשונה זה האם זה ייחודי לישראל? וגם בוא תסביר את הקונטקסט, בבקשה. קודם כל, הוצאה כפויה של ילדים מהבית שלהם, או חטיפות של ילדים, הופך לשיטה גלובלית, מסוף המאה ה-19 ועד לשלהי המאה ה-20. אנחנו מכירים כל מיני מקרים. יש את המקרה האוסטרלי, שבו משהו כמו 100,000 ילדים וילדות מוצאים בכפייה מהבתים שלהם. אלה ילדים שנקראים half-caste בעיקר. הם ילדים למשפחות מעורבות, אבוריג'ינים או ילידים.
מצד אחד, ואירופים מצד שני. הם מוצאים בכוח, נשלחים למוסדות לחינוך מחדש ולמשפחות מאמצות. בדומה לזה, ילדים ילידים, למשפחות ילידיות, משהו, מספר דומה, 100,000 בקנדה, גם מוצאים בעיקר, מסוף המאה ה-19 עד סוף המאה ה-20, מוצאים למוסדות לחינוך מחדש. יש מקרים נוספים, כמו בצרפת, בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-20, יש את העיר אוניון, ליד מדגסקר, באוקיינוס ההודי, הצרפתים מחליטים, זה קולוניה צרפתית, הצרפתים מחליטים להוציא כ-2,000 ילדים וילדות. מהאי, מעבירים אותם לצרפת, גם לחינוך מחדש, גם לעבודה חקלאית. זאת אומרת, שמה שבעצם דוקטור שובלי מדבר על הקונטקסט וההקשר ההיסטורי של חינוך מחדש, תפיסה של גזעית, של טובים יותר, טובים פחות, הרמה, זה בעצם לא משהו ישראלי ספציפי. אנחנו... מה שמעניין זה, יש עוד מקרים, כמו המקרה הצ'יליאני והמקרה הארגנטינאי וכו'. ומה שאנחנו רואים בתמונות זה בעצם אימהות וסבתות שעובדות עם אותם שלטים שהאימהות והסבתות... או, סליחה, אני בבקשה. כן, כן, זה לא רק החטיפות הן שיטה גלובלית, גם המחאה של האימהות והסבתות בכל אותם מקומות, הן גם תופעה גלובלית. אותה מחאה. אותם שלטים. כמו שאתה רואה את האימהות המזרחיות, בעיקר תימניות, שיושבות ומוחות בכל מיני הפגנות בירושלים, ככה אתה רואה את האימהות יושבות ומניפות את התמונות של הילדים שלהם בבואנוס איירס, בסנטיאגו, בניו סאות' ווילס. ואני אשאל אותך מהר, והתגובה העיתונאית של עיתונאים ממסדים ושל הממסד היא זהה גם כן למה שקורה בישראל? עד להקראה. ההבדל בין כל המקרים שמנינו לבין המקרה הישראלי זה שבכל המקרים שמנינו כבר יש ועדות של הכרה, פיצוי, צדק. חוץ מישראל, עכשיו, עד להופעתן של אותן ועדות, התגובה היא בדיוק אותה תגובה. אוקיי. ואני רוצה להגיד איזשהו... הסיפור הוא בסופו של דבר, כל הסיפור של החטיפות, אי אפשר להימלט מזה. זה מקומות שונים, זה אידיאולוגיות שונות. למשל, בארגנטינה חטפו תינוקות וילדים להורים סוציאליסטים. אבל בכל... החונטה הצבאית. החונטה הצבאית. הדיקטטורה הצבאית קפיטליסטית, גם בארגנטינה, גם בצ'ילה. אבל בכל המקומות האלה, זה בדיוק אותו דבר, כמו, כולל במקרה היהודי, זה שנאה של האליטה השלטת להורים. זה שנאה גזעית של אליטה שלטת להורים של ילדים. מה השנאה הגזעית הזאת אומרת? היא אומרת שאנחנו, האליטה השלטת, אנחנו מתאבים, אנחנו רואים בהורים כסכנה לזהות של האומה שמגולמת בנו באליטה, הזהות האירופית לבנה קפיטליסטית, בכל אותם מקומות. פה בישראל... זה שנאה לזהות יהודית ערבית שהיא מנוגדת כביכול, לא אמורה להיות מנוגדת, אבל הפכה למנוגדת לזהות האירופית לבנה אשכנזית של אותה אליטה אשכנזית ותיקה. תודה רבה. דוקטור שובלי, ברשותך, אני רוצה לשאול שאלה אחרונה, אנחנו רוצים להתקדם. מהמקום הזה שאנחנו עומדים, אז על מה אין תשובות ואיפה אני צריך לחפש את התשובות? קודם כל, החוסר של המסמכים, כשאנחנו שואלים את גנזך המדינה, הוא טוען, הוא בהתחלה טען, זה לא מסווג טוב, תחפשו יותר טוב. מהר מאוד הטיעון הזה הופרך, ואז הם התחילו להגיד שזה לא הגיע, הם לא מכחישים את קיומם של המסמכים, אבל הם אומרים זה לא הגיע אלינו. אז איפה המסמכים? זאת שאלה חשובה. והם לא בגנזך המדינה. כי אחר כך יגידו לנו, תוכיחו. ישב פה דרך אגב ראש גנזך המדינה, וטען, למרות הטענות שלנו נגדו, שהכל חשוף, יש הכל. הם לא יכולים להכחיש קיומם של מסמכים, כי הם מוזכרים במסמכים אחרים. אוקיי. אתה מבין? טוב. אז שאלנו את היועצת המשפטית של הגנזך, היא אומרת, זה לא הגיע אליי. בקצרה, מה אנחנו צריכים לחפש? איזה תשובות אני צריך לחפש? אנחנו צריכים לחפש, תראה, זו החלטה פוליטית. הממשלה צריכה לתת תשובות. מה קרה לילדים, היא צריכה גם לחשוף מסמכים של הערכתי מסתירה היום. תראה, אנחנו ניהלנו, היינו בישיבת ועדת שרים שנוגעת למסמכים של המוסד וצהל. והוחלט שמישהו יבדוק ואנחנו נקבל גישה אליהם. עד היום, עברה אולי עוד מעט שנה, לא רק שאין כלום, אנחנו אפילו את פרוטוקול הישיבה לא מצליחים לקבל ממשרד המשפטים. זה היום. אז מה אני אדבר עכשיו על שנות השנים ההם? דוקטור שיפריס, תשמע, אני... מחזיר אליך לסיכום, כי באמת הקורפוס הכי גדול של העניין הזה נמצא פה, בספרים האלו שאנחנו מחפשים אותם, ויש כמובן עוד, פורום החי עשה עבודה מדהימה, אמרם עושים עבודה מדהימה באיסוף, ורפי, דוקטור שובלי פה מציג לנו ספר. אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? לאן אנחנו הולכים עם העניין הזה? כי למרות כל הדברים האלה, אנחנו נתקלים בחומה עתימה לחלוטין של
נעזוב, גזענות, אבל אני מדבר על השנאה, על המשתמה שנשפחה בכמה ימים האחרונים. מה אנחנו עושים עם כל העדויות האלה? כן. בפרספקטיבה של עיסוק בפרשה כ-27-8 שנים, אני יכול להגיד ששום דבר לא השתנה משנות ה-90 ועד היום. אז כשקמה המחאה של הרב עוזי משולם, אמרו, הדרך, המטרה נכונה, הדרך לא נכונה. היום, כשיש לנו את כל העדויות וכל הדברים שאנחנו יודעים, הודות לוועדת החקירה הממלכתית שקמה, הודות לרב עוזי משולם, והודות לפעילים המסורים שעובדים בצורה יפה, ולא באים עם מחאות כביכול קולניות או כביכול בפוזה כוחנית, גם היום המדינה אטומה וסגורה לזה. ואני רוצה לומר שחלק גדול מהתחקיר של המקור עסק בנושא של תזכירים שלי משנות ה-90 על ניסיונות רפואיים. אז אני אומר, כגודל ההשתקה, כגודל חומת ההשתקה, כן גודל חומת הפנדורה שנמצאת מאחוריה. אנחנו נמשיך לשים על השולחן את כל הדברים האפשריים שיכולים להיות שקשורים בנושא הזה, וככל שהמדינה יותר תכחיש, שלא יתפלאו שתיאוריות הניסיונות הרפואיים ותיאוריות אחרות, שכנראה יש להן רגליים לא קטנות, עולות וצצות, כי אפילו בדבר הבסיסי של הודעה, זה לא מדובר רק על העברה כפויה לאימוץ, מדובר כאן על חטיפה ממסדית, והיא מורגנת בצורה מאוד מסודרת בספרות ובמסמכים. אני מודה לשניכם, דוקטור רפי שובלי, דוקטור נתן שפריס, אני מודה לכם שבאתם, תם ולא נשלם, אנחנו נמשיך בטח לדבר איתכם ולהידען, דוקטור שובלי, הספר הגדול הזה של הממצאים, אני עוד רוצה לדבר איתך עליו. אל תזוזו, כי אם אתם חושבים שסיימנו, אז לא, לא סיימנו, כי יש לנו עוד קצת לדבר על העניין, מעברון קצר ואנחנו חוזרים. וזה לא טעם רק בעניין של עובדות וסיפורים, יש הרי מעבר לזה, הצטרפו אליי שתיים. יעל צדוק, חוקרת פרשת החטיפות, עמותת אחים וקיימים, ערב טוב יעל, מה שלומך, תודה שבאת. ואיתנו גם תמר קפלנסקי, עיתונאית, ידיעות אחרונות וסופרת, ערב טוב, תודה רבה שהצטרפתן אלינו. אני רוצה להתחיל איתך תמר, ברשותך, תראי. עבוד. ספרי לי, כאילו, כתבת על הנושא. כאילו, הנושא של החטיפות וכו' וכו', אני זוכר, זה היה באיזה משהו עלום, אבל כאילו, קטן, אבל ספרי בכל זאת מה, איפה זה יצא. תראה, כי זה מצחיק אותי הסיפור, אבל תכף אנחנו נדבר, מצחיק עצוב. תראה, כתבתי קצת בדעות על הדבר הזה, זה נכון, וב-2017, זה כבר שנתיים, פנתה אליי אישה בערוב ימיה, ואמרה לי, שולמית מליק, והיא אמרה לי, תראי, הדברים האלה שאת אומרת, אני הייתי מטפלת במעברת יציב. מעברת יציב זו קדימה, אחר כך צריכה קצת להבין. באזור השרון אנחנו מדברים. ואני ראיתי, היום זה קדימה, ואני ראיתי בעיניי, איך היא לא קוראת לזה חטיפה, היא לא קראה לזה חטיפה, היא אמרה איך לוקחים ילדים ונותנים לזרים, ואומרים להורים שהם מתו, ומשקרים להורים. זאת אומרת, את מצאת אישה חיה שהסכימה לבוא ולדבר איתך על העניין. האישה החיה הזאת, זה ישב עליה, ישב לה על הלב כל כך הרבה שנים, היא מצאה אותי. זאת אומרת, כתבתי טור ביום המודעות, זה היה ביוני, ולמחרת היא התקשרה לעיתון לחפש אותי. איזה עיתון? זניח, ידיעות אחרונות. כן. והכתבה הייתה, איפה, מתי היא יצאה? היא יצאה באוגוסט 2017. בעיתון סוף שבוע, אני מעריך. היא הייתה שער של 7 ימים, ושולמית גם עשתה דבר די מדהים, שאחרי שהיא התראינה, היא גם הסכימה להעיד עדות וידאו. היא העידה עדות וידאו. אגב, בפני הציבור, זאת אומרת, היא העידה עדות וידאו מלאה מול פעילה באמרם. לא מול נעמה, מול מעיין נהרי. הם ישבו אישה בת 85 ואישה בת 35, שלזו, לסבתא שלה, לקחו ילד במחנה חשד, וזו סיפרה, בת 85, איך היא ראתה שבאים אנשים לבושים יפה ממדינות זרות, מבקרים בבתי תינוקות,
מסתכלים, אומרים ככה ככה, ולמחרת נעלם ילד, ואז... אני חייב לשאול אותך. כל הדבר הזה התפרסם, הקליפ הזה, הווידאו של שולמית, התפרסם בוויינט. זאת אומרת, זה מידע הזמין, זה לא... זאת אומרת, א', הכל בחוץ. דרך אגב, היא לא שנה הייתה... שנה אחרי זה הגיע, התפרסם ראיון נוסף, שגם הוא היה השאר של שבעה ימים, של אישה שהיום היא כבר לא איתנו, של שושנה שחם, שנפטרה השנה, שהעידה הפעם, היא הייתה... יעידה על מחנה ראש העין, זה, יש הרבה עדויות על מחנה ראש העין, זה נכון שהייתה הראשונה שהעידה ממש על איך היא ראתה בעיניה את הדבר הזה של, או איך אמרו, שיקרו להורים שהילדים מתו, אתן ידעתם שהילדים בחיים, היו לילדים, כן, כן, ידענו, ידענו, כל הדבר הזה התפרסם. שנייה, אני חייב רגע, כאילו זה מוציא אותי מדעתי, כל הדברים האלו את אומרת שנמצאים, עדות וידאו של אישה ועוד אישה שניגשת אלייך ואומרת לך את הדברים, הדברים גלויים. עכשיו, בואי לרגע, תנסי רגע, איך יכול להיות שלא מתייחסים לדברים האלה, לא בתחקיר ולא המדינה? תראה, בתחקיר מאוד התייחסו לזה. אני הייתי צריכה לצפות בזה פעמיים, וזה גם לא עזר לי, אז חברה מצאה את זה בשבילי. בדקה 26 לדעתי, מתישהו, יש משפט. זה דיוק. לא, זה מדהים, זאת אומרת, אני עברתי על זה, מדהים. לא מצאתי, לא הבנתי במה מדובר. יש משפט שאומר, יש עדיין סימני שאלה רבים, למשל כל מיני מסמכים שמעלים חשד, עדויות של מטפלות שראו מה שנחזה לחטיפה, תכף נתעכב על הנחזה לחטיפה, זה על רטוריקה ועל זה מסגור. זה מזכיר מה שאת דיברת עליו, כאילו ה-white washing. לא, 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 זה מקסים. כן. ואמרו את הדבר הזה למטפלות, ומיד הראו סרטון משנות ה-50. שבו רואים מטפלת משנת ה-50 עם רופא, וזה הרופא אומר משהו באנגלית, זאת אומרת... I like this לא time. שולמית מליק, לא שושנה שחן. ויש את העדויות מצולמות? מצולמות. שולמית מצולמת, שתיהן העידו, שתיהן, זאת אומרת, ישבתי אצלן בעצמי. זה לא, זה היה פעמיים שער שבעה ימים, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא... כן, לא, זה לא בתחקיר. כן, זה לא במאדים או באיזה עיתון של זומבים כזה. לא, זה לא כמו שפרסמו מודעה באיזה דבר שרק שלושה אנשים קוראים בזמנו ורצ... לא, זה היה, כן, זה היה בידיעות אחרונות, זה היה שער. זה היה גם שער, זה היה גם כותרת אישית. אני מבין. יעל, ערב טוב, מה שלומך? בואי תעזרי לי רגע, אני רוצה כאילו לנסות איתך להבין. ההרגשה שלי שפה עומדים אנשים עם עתי חפירה, ויש עליהם כזה פתק על הגב, פקידי מדינה, ממסד. כן, ורוצים לקבור את העניין הזה, כאילו, זה, תסבירי לי, למה? מה האינטרס פה, מה החשש הגדול? תראה, לא, יש את העניין של העיתונאים, של התקשורת, ויש את החשש של המדינה, אלה שני חששות שונים. אז בואי נדבר רגע, כי את מהצד העיתונאי בדקת את זה יותר, בואי נדבר רגע על העיתונאים. בואי נדבר רגע על העניין, כי אני אגיד לך, למשל, אני מאוד הופתעתי שבסוף התוכנית אני ציפיתי שיביאו היסטוריון מכובד, בעל שם, שכתב עבודה עם קורפוס מאוד רחב, והפריך והצליב והכל, ובמקום זה גיליתי בחור שלא מזמן טען שחפה נשא במעלית. ולא רק זה, אם אני יכול להתערב. לא רק זה. כן, ירון לונדון. ירון לונדון הוא לא אקדמאי. כן, שוב להגיד. הוא לא עשה מחקר היסטורי. זה מאוד מעניין. הוא לא מתאים לדיון הזה. הם לא סתם הביאו אותו. זה תואם את כל המהלך של הדברים. קודם כל, דרוקר מצטרף לשושלת הממש לא מכובדת של עיתונאי החצר, של הממסד האשכנזי הוותיק שקלט את העלייה. שמות, ורד ברמן ורוני סרנט, שב-1986 עשו תוכנית מבישה ממש. המוטיב החוזר, אגב, בכל בערוץ מה... החשוב, ערוץ אחד. בערוץ הראשון, בין היתר הם לעגו לאיזו משפחה תימנית, שחשבה שהיא מצאה את הילד שלה אצל משפחה אשכנזית, והם לעגו למשפחה הזו, איך היא נטפלת למשפחה האשכנזית הזו. המוטיב החוזר הוא לעג, תכף תראה שזה חוזר על עצמו, לעג למשפחות. ירין קימור, 1996, שלח כתבת בעקבות... משפחה שלא, שחושבת שהילדה שלה מתה, הכתבת הולכת עם המשפחה, היא מראה לה קבר, והאימא לא מאמינה, היא מראה לה מסמכים, והאימא לא מאמינה, הכותרת של הכתבה הזו, האם יאמינו או לא? הם כל כך מטומטמים, אנחנו מראים להם קבר, ורשום שזו הילדה, מראים להם מסמכים, והם לא מאמינים. כל הזמן הלעג הזה וההצגה של המשפחות כמטומטמות, לא קולטות את מה שאומרים להם. אבל אני אגיד לך, אולי פעם... עכשיו, עוד שנייה אחת, בארץ... בבקשה, סליחה. בארץ,
העמדה הקבועה שלהם במשך שנים הייתה זלזול במשפחות. באחד הכתבות, אני לא זוכרת מי זה היה, הוא כותב בהקשר של פרשת ילדי תימן, הוא כותב, מה זאת אומרת, העולים האלה בפעם הראשונה רואים אמבטיה, ככה. זאת אומרת, אם הם לא ראו אמבטיה, סימן שכל מה שהם מספרים שחטפו להם את הילד, זה לא אמין. עכשיו, דרוקר ממשיך את הלעג הזה, רק הוא עושה את זה בצורה קצת יותר ארמומית, ואני יכולה גם להסביר את זה על הדפוס הזה שלו. בכל מקרה, זאת עיתונות מגויסת, עיתונות שמגויסת לסתום את הגולל על הפרשה הזאת. אני רוצה להפנות אליכם, כי יש פה משהו שהוא כן חשוב לי במובן הזה, כי תראו, זה נראה כאילו נשפחה המון אמפתיה אל המשפחות. נורא והיום. פשוט פשע שהיו אמפתים כלפי המשפחות במשך 5 שנים. זה מדהים, כי באמת אחד מהכותרות של התחקיר זה הפרשה בקונסנזוס. היום שמעתי דרוקר אומר, מאות כתבות בעד המשפחות. מאות אלפים. זוועה. לא יכול לסט את זה. ממש מזעזע, באמת מזעזע, שאחרי 70 שנה, מישהו מתייחס למשפחות האלה באמפתיה. טוב, ובואי נדבר על מאות כתבות. עכשיו, אבל בואו נדבר שנייה, עזבו את ברור שאין מאות כתבות, אבל בואו נדבר שנייה על הקונצנזוס. מה זה הקונצנזוס הזה? הרי מה מצבן של המשפחות? ב-2002 כבר מגישה משפחת עדני תביעה בבית משפט. 2002 זה שנה אחרי פרסום מסקנות ועדות החקירה, ששם הוועדה פעם ראשונה אומרת שמי שאשם על היעלמות הילדים זה הסוכנות היהודית והמוסדות הקולטים. אז שנה אחרי, המדינה כבר אומרת, התיישנות, והשופט זורק אותם כן, למדרגות. כן, כאילו, זה הפאניקה הגדולה. עכשיו, אז אנחנו עכשיו היום, 20 שנה אחרי, אנחנו אומרים, בואו, תתנצלו, הרי האחריות היא של המדינה, בואו תתנצלו על זה. אז גם היום אומרים לנו, מה המשפחות, הרי כשהן הולכות לבית המשפט, זורקים אותם למדרגות, הרי גם היום אומרים להם התיישנות, אומרים להם, תפצלו את התביעות, הרי המשפחות גם היום לא מקבלות שום תשובות. אז זה שאיזה חבר כנסת פעם אמר משהו, אין לזה שום משמעות. אנחנו עשינו מהלכים מול בית הנשיא, מול לשכת ראש הממשלה, אין שום הצהרה, גם היום, שום הצהרה רשמית, שום משמעות בשטח, לאיזושהי הכרה של מדינת ישראל בפרשה הזאת. תראה, דוקטור נוריאלי, אני שומע על כתבה אחת שפורסמה באופן ברור, שתי עדויות ברורות, יש מקום למצוא את העדויות האלה, תכף אנחנו נדבר עוד רגע עם תמר על דברים אחרים. אני שומע על שרשרת ארוכה של הכחשה של תקשורת מגויסת, אני שומע על שאלה שהיא שאלה קריטית, מעבר לעובדה שגם החשיפה הגאונית הייתה, למי יש אינטרס לשקר לכם, אני עד היום כאילו, מי? מי? צלמו אותי רגע. מי? למי? אבל לא יודע למי, אבל אני רגע אחזור לרצינות. למה רוצים לקבור את העניין הזה? מה הסיפור? האם יש פה סיפור כן. של... אוקיי, יש פדל. סיפור. קודם כל, אני מסכים עם נעמה. מי שמרחמים עליו, לעולם לא יכול להיות בקונצנזוס. מי שמרחם, הוא בקונצנזוס. מה שאני חושב זה שדרוקר הוא לא... והמקור זה לא דבר תמים בכלל. דרוקר מבין פוליטיקה, דרוקר יודע, אם אנחנו מכניסים את זה להקשר הפוליטי שלנו, אנחנו צריכים. כי זיכרון תמיד נעשה מתוך אינטרסים שקיימים בהווה. דרוקר יודע שאנחנו נמצאים בסיפור של עידן נאו-מפייניקי. הליכוד לא יחזיק מעמד. אנחנו נמצאים תחת, בסיפור של שינוי פוליטי. הוא מתחבר, הוא רוצה להתחבר אל השינוי הפוליטי ולכוח החדש, שאנחנו נקבל אותו. איך עושים את זה? עושים דה-לגיטימציה, נכנסים בכל מי שמערער על הסמכות המוסרית של מפאי. ואיך הוא עושה את זה, אני? הוא עושה את זה דרך יצירה של אי-וודאות וניתוק בין גזענות, שנאה גזעית, הם לא יכולים להתעלם מזה יותר, יצרנו מספיק ידע, אי אפשר להתעלם ממנו, בין הדיבורים לכאורה לבין המעשים חטיפות. איך הוא עושה את זה? הם רוצים פשוט לייצר נתק. כן, כן, הייתה גזענות, נשאיר אותה שם. חטיפות לא היה. איך עושים את זה? ניתוק מההורים הם קוראים לזה, לפי נעמה. זה עובר להם טוב בגרון. זה ניתוק בין דיבורים לכאורה למעשים. איך הם עושים את זה? אנחנו יודעים. הפעילים והאינטלקטואלים האורגניים של הסיפור הזה, של כל פרשת החטיפות, שזה גם אנשים, זה גם אקדמיים וגם כן או לא אקדמיים, הם עושים עבודה של אינטלקטואלים אורגניים, הם נתפסים כשרלטנים. האימהות, הקורבנות, הופכים לנוטשות, באופן כללי, אנחנו נמצאים בעידן של אי-וודאות.
זה הסיפור של, בעיניי של דרוקר. אני רוצה רגע לחזור רגע, שנייה, אני חוזר אלייך. אני רוצה לחזור אלייך רגע, אמרתי, את עיתונאית, עשית את התחקיר, את יודעת, עכשיו אני רוצה לשאול אותך באמת, כאילו, את השאלה הפשוטה, אני הסתכלתי על התחקיר, ואת אומרת, היו הדברים. אז עכשיו אני, אנחנו פה מאוד מוגבלים בתקציבים, אני מעריך שגם לך לא היו תקציבי עתק, אני מעריך שלמקור היו איזה תחקירן או שניים. איפה הסיפור של העדויות? איפה העדויות התומכות? איפה ההצלבה של אני החומרים? אני חושבת שהבעיה הממשית היא בזה שקוראים לדבר הזה תחקיר, סליחה, כי אני חייבת להגיד שראיתי את הצפיתי בהדבר הזה, מתקנה תחקיר, מתחזה לחטיפה, מתקנה תחקיר נגיד, וקצת הופתעתי, כי קודם כל לא שמעתי שם שום דבר שהפתיע אותי. הפעילים ומי שקצת מתעניין מעבר לזה, יודע את כל מה שנאמר שם, יש דברים שעליהם אפשר להתווכח ולהרער וכן הלאה. לא ראיתי למשל בתחקיר, שאלו שאלה נורא קשה, את אחד המתחזים למתקנים חוקרים, לא יודעת מה, שלא עסקו בפרשה במסגרת הכשרתם, נגיד אבל אוקיי, שואלים אותו שם על איזה מסמך שהוא כבר נורא, ברור לך שגם לא חיפשו את זה במיוחד, זה פשוט כבר פורסם כמה וכמה פעמים, איזה מכתב שכתב רופא, דוקטור ליכטיג, שהיה אחראי על מחלקות הילדים, ודוקטור ליכטיג שולח מכתב מטרה למחלקות, ואומר שנעלמו באחרונה, רווחו מקרים שנעלמו ילדים, כנראה שהזדרזו, היו אנשים זריזים שמיירו לאמץ זה, וההורים חיפשו, ההורים השקולים, במרכאות במקור, כן. חיפשו את הילדים ואינם. ושואלים שם את, את הבן אדם הזה, שאני לא בדיוק יודעת מה הכשרתו האקדמית, אבל זאת אומרת היא לא בתחום הפרשה, עד כמה שאני מבינה, שואלים אותו, מה זה השקולים? והוא נותן שם איזה פרשנות, כאילו שקולים זה לא שקולים חושבים שהילדים מתים, אלא שקולים זה מחפשים את הילדים. סליחה, מה הבאתם, שאתם אומרים תחקיר, מה הבאתם משלכם? כי אני רוצה להגיד משהו על עבודה עיתונאית. כשהתקשרה אליי שולמית מליק, סגרתי את הטלפון, הדבר הבא שעשיתי, זה לראות שיש אישה כזאת שולמית מליק. ולראות שהיא הייתה איפה שהיא הייתה, ולראות שיש דבר כזה מעברת יציב. במקרה של שושנה שחם, שעבדה במחנה ראש העין, הדבר הבא שעשיתי זה להיכנס לארכיון. ומה אתה מגלה בארכיון? שכמו שושנה, היא אמנם עמדה מול הציבור ודיברה, אבל כמו שושנה שחם, יש רשימה בתוך הפרוטוקולים של אחרות, מטפלות אחרות בקורס, שגם הן יודעות להגיד, כן, ראינו, כן, מסרו, כן, אמרו לנו לא לשאול על זה. כל השמות פתאום, כל הדבר הזה קורם או וגידים מתממש לנגד עיניי. אז אתה מבין ש... יש אוקיי, לקונה. יש חורים עצומים, חסר. עצומים בעבודה של הוועדה. אבל אני רוצה להגיד על זה, להגיד תחקיר, בעיניי זו לא הייתה עבודת עיתונות. אוקיי. זו הייתה עבודת בימוי מאוד יפה. אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון, תמר, הם רצו אחרי אמיר אוחנה בכנסת, רדפו אחריו במיקרופון. אבל זה לא תחקיר. אבל זה לא תחקיר. רגע, שנייה, שנייה. הם קיצרו אותו, אני צוחקת. הכל נכון? אין לי זמן לציניות. כל הדבר הזה להגיד, גם זה, כאילו מה למדנו בתחקיר שלכם? שנורית קורן היא אופורטוניסטית? שאמיר אוחנה הוא ממציא מקשקש קשקושים? מה תחקיר בזה? אני מסכים. אני רוצה רגע לסכם, יעל, שני דברים כאילו בשאלה אחת. הטכניקה או הטקטיקה של ההגחכה וההלעגה, אני רק אומר, מאחורינו אתם רואים תמונות שכל התוכנית של הורים שמבקשים את ילדיהם, הורים ובני משפחה שמבקשים את ילדיהם, וכמעט אף תמונה לא חוזרת על עצמה פעמיים, תשימו לב, אני רוצה לשאול מהם הטכניקות, ואני רוצה לחזור על השאלה, למה המדינה רוצה לקבור את זה? הבנתי את הסיפור של המיתוס והמעבר, אבל יש פה ממסד שלם שעומד מאחורי זה, אני לא מוכן להפיל את זה רק על העיתונות. כי זה לא נכון. אוקיי, אז אני אגיד לך קודם כל לגבי טקטיקות ההכחשה שחוזרות לאורך כל הדרך, מאז ועד היום, מאז ועד דרוקר, אוקיי? אחד זה העברת נטל ההוכחה למשפחות. כן. זה לא מתקבל על הדעת, לנו יש בעיקר שאלות, והמדינה צריכה להשיב על השאלות האלה. הטקטיקה השנייה שהיא כבר פחות זה הצילומים של הילדים הרעבים והמסכנים והעולים המבולבלים שהגיעו אל המאה ה-20. אוקיי? הטקטיקה השלישית היא טרמינולוגיה שמייצרת איזה רמז כזה לאיזה קאט הזויה, אנשים הזויים. כן, זה הדרך לנסות לצייר את דוקטור שיפריס. כן, וירין קימור, זה התחיל כבר אז, ירין קימור עם איזה משפחה שלא מאמינה. אוקיי, אז נעזור רגע את הטקטיקות, כי הזמן שלנו קצת לוחץ. עכשיו, העדויות... יעל, אני רוצה לדעת, אני רוצה שתעני לי רגע ברשותך, למה רוצים לקבור את זה? תראה, יש לי רק השערה מפני שאין לי שותפים בשבק. אני לא חושבת שנתניהו הוא הרשע,
כל ראשי הממשלה לא הסכימו להודות בפרשה. אני מאמינה שיש מנגנונים חשאיים שלא מאפשרים את זה. אני סבורה שהמדינה קשה לה להודות, אחת מהשתיים, ואולי שני הדברים גם יחד. או שמה שהתרחש בשנות ה-50 היה עוד הרבה יותר חמור מכפי שאנחנו חושבים, גם מבחינת המעורבות הממשלתית וגם מבחינת מה עשו עם הילדים. אין לי ראיות, אני מציעה שאין לי ראיות. ייתכן שזה, אתה יודע, אילו זה היו רק כמה רופאים וכמה אחיות, פושעים, קרימינליים. את רואה את המעגל הזה? רגע, והסיבה השנייה היא שאני חושבת שהם מבינים שזה ייצר רעידת אדמה לא נורמלית. שתי דקות אחרי השואה, יהודים חוטפים ילדים מיהודים אחרים. אתה מבין שזה לא מתקבל על הדעת? אתה יודע, אני בהמשך לדברים של יעל, אפילו דוקטור לויטן, שהוא אחד המכחישים של הפרשה, במאמר שלו באסופה, הוא אומר, למשרד הבריאות היו כבר תלונות בזמן אמת. משרד הבריאות סירב לחקור את זה. עכשיו הוא מסביר גם למה. למה? כי הם פחדו מרעידת אדמה פוליטית. אז. ברור. אני ברשותכם, אני רוצה להודות לכם. אני רוצה להודות ליעל צדוק ותמר קפלנסקי. תמר, את נשארת איתנו, אל תזוזי רגע. מעברון, ואנחנו עוברים לרעיון הטלפוני עם איתי רום, מתוכנית המקור. ברוכים הבאים, תודה ששבתם איתנו. איתנו על הקו נמצא איתי רום, מערכת המקור, רשת 13, ערב טוב איתי. ערב טוב, אני, מה שלומך? טוב, תודה, ברוך השם, שבת רגועה, אתה יודע. אני חייב לפתוח באיזשהו פרגון, אם אפשר. ברור. איך? קודם כל, אני באמת חייב לפרגן לך על זה שעשית תוכנית עם פאנלים מאוד מאוד מגוונים. הבאת אנשים עם השקפות שונות, לא איזה קבוצה של אנשים שכולם חושבים אותו דבר, וזה ממש בעיניי ראוי להערכה, ומלמד מזכיר, על סקרנות אינטלקטואלית. איתי, מזכיר את הפאנל שלכם, של הסתם כותבים באינטרנט, לא ככה? שהצגתם בתור היסטוריונים, ואיכשהו שכחתם להציג את נעמה קטי כהיסטוריונית, אבל בוא נתמקד בשאלות. הציניות נרשמה. אני מבטיח בסדר. לך, תקבל יותר מחמש דקות שנתתם לעדויות של המשפחות. הבטחה. הנה, בסדר. בבקשה. ואו לעדויות של שלומית מעלית. חבל הבטחה. שכל שאלה שלך רצופה בשקרים וכל משפט שלך רצופה בשקר. אני רוצה להזכיר דבר ראשון, להגיד, את השקר הראשון. איתי, אני זו איתי, בידה, תיתן לי בבקשה להגיד שקר ראשון שאמרת. אבל ברשותך, הכל בסדר. אתה התחלת את התוכנית אבל בשקר, שנייה, בוא נעמוד איתי, את זה. איתי, אתה מרואיין שלי. אתה מרואיין שלי, לפחות תכבד את הבמה. תעשה מה שעשית, אני לא יכול לערוך אותך, אני הרי נותן לך לייב, בניגוד אליך עם התוכנית המוקלטת, נותן לך לייב, אז תכבד את העניין, בוא תקשיב לשאלות, אם לא ימצאו חן בעיניך, תגיד מה שאתה רוצה. אין דייר, רק דבר ראשון צריך לעמוד על שקר ראשון ובסיסי, שאתה אמרת בתחילת התוכנית. בבקשה. שאתה אמרת, קראת לנו מכחישי חטיפות, ואמרת ציטוט, אסור להגיד חטיפות בתוכנית המקור כועסים על זה, ואת זה אמרת, למרות שאנחנו אמרנו מפורשות בכתבה, כן. שהחומרים בפרשה והעדויות בפרשה מעלים חשד לכך שבוצעו חטיפות. מצוין. וזה מראה שאתה אמרת את זה, עד כמה צפית בכתבה בצורה אמיתית ורצינית ובעניין ובקשב, מצוין. ולא חלילה גיבשת העמדה מראש. בוא אני אלמד לך עברית, כדי שלא נתווכח, חשד לחטיפות זה לא חטיפות. ככה אצלי בבית ספר לימדו. אבל אתה אמרת אסור להגיד חטיפות רוצים, במקור אנחנו... כועסים על זה, נכון? נכון, חשד לחטיפות אתם יכולים להגיד. אמרתי. חטיפות, מי שאומר שיש חשד לחטיפות אני מוריד אותך מהקו אם אתה ממשיך. אני מוריד אותך מהקו. שיהיה לך ברור. לא, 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 תשאל שאלות. אז בבקשה, אז הנה, די. יש לי שאלה אחת פשוטה, הכי פשוטה. אתם אומרים שהנושא עבר לקונצנזוס. אוקיי, דיברתם על מאות כתבות בעיתונות, לפחות רביב ככה התראיין ואמר, ואתם כביכול טענתם לפי רביב שאתם מייצגים את הצד השני. אז אני באמת רוצה לדעת מהו הקונצנזוס ומי הצד השני. אנחנו לא מייצגים שום צד שני. מה שאנחנו אמרנו... לא לפי רביב. בוא תקשיב. יש לך עניין, אז תקשיב. מה שאנחנו אומרים זה דבר כזה. בשלוש השנים האחרונות, מאז פתיחת הארכיונים, שזה צעד מאוד מבורך, שאני מאוד שמח שהעמותות נאבקו לבצע אותו, אז היו הרבה מאוד פרסומים והרבה מאוד כתבות שהציגו את הנרטיב והטענות שמקדמות העמותות. בין השאר, כל מיני טענות וסיפורים שהוצגו
בצורה נחרטת כאילו הם אמת, ועוד שבפועל הם לא אמת, או לפחות הם לא מבוססים היטב. כרגע יש מין איזה התעממות. אומרת נעמה, אנחנו אין לנו שום מקרי דגל על מה אתם מדברים וכל זה. אבל המקרים של יהודה קנטור, אורי וכטל, צילה לוין ואחרים, הם קיבלו בולטות מאוד גדולה בשיח הציבורי ולא במקרה. מכיוון שהמקרים האלה היו, הוצגו בתור האקדח המעשן שעונה לשאלה איפה החטופים. אלה לא עדויות של משפחות שמחפשות... אז רגע, שנייה ברשותך, רגע, תן לי להשלים את התשובה. רגע, שנייה, אני איתן לך להשלים, אבל התחלנו מהתנצחות. תן לי להשלים, אתה לא נותן לך. אוקיי, בבקשה, תשלים בבקשה את התשובה, כדי שמוכן לשאול. אלה מקרים שהוצגו כמקרי דגל, שהנה, יש פה מאומצים. על ידי עמותות, על ידי מי? תקשורת. איזה עמותה? תגיד לי עמותה. עמותת אמרם, לדוגמה, הציגה... אתה פשוט טועה ומטעה, שוב פעם. לא, אדוני. תקשיב, תן לי לתת אדוני, לא אדוני דוקטור, ברשותך, או הלי. יש פרסום של עמותת אמרם באינטרנט. כן. שמציג... לא, אז אני אתייחס, אני אתייחס. אורי וכטל, את צילה לוין, ואת יהודה קנטור בתור חטופים. עכשיו, הייתי מצפה שמתי שעכשיו הם בעצמם מודים שזה כנראה לא נכון, או לפחות לא בוודאות נכון, שהם קצת גם יקו על חטא, ויגידו שהם עצמם טעו. המקרים, סליחה, המקרים האלה... רגע, הנה, בבקשה, היא תענה מה שאתה אומר. המקרים האלה מוצגים אצלנו באתר, בדיוק כפי שהם, קנטור הורד מאתר ברגע שקיבלנו... איתן, אני לא הפרעתי לך, בואי לא תפריע לי. אז בואי תודי שבעבר זה הוצאת כאן. אבל תן לרגע לדבר. כשגילינו שהסיפור של קנטור הוא בעייתי, ואני אגיד בעייתי כי תכף נדבר על זה, הוא הורד מהאתר עד שנוכל לברר אותו. במקרה של צילה לוין, רשום. רשום איזה בדיקות DNA, מה היה הסיפור עם בדיקות ה-DNA, רשום שם שלפי בדיקת DNA אחת היא לא אומסי, ולפי בדיקה הראשונה היא כן. זאת אומרת, הדברים מוצגים ככה, הם לא הוצגו ככה אצלכם. אבל אני רוצה להגיד משהו הרבה יותר עקרוני, סליחה, איתן. בואי נודה בזה. אני רוצה להגיד משהו הרבה יותר עקרוני. אנחנו מהיום הראשון אמרנו שאין דבר כזה אקדח מעשן. מדובר בפרשה מאוד מאוד מורכבת, והניסיון למצוא אקדח מעשן זה פשוט איזושהי פרקטיקה שהיא חלק מהכחשה. זה הכל, ואנחנו אמרנו את זה בכל אחד מהרעיונות... איתי, ברשותכם רגע, אני רוצה עוד שאלה להשחיל, כי הזמן שלנו קצר, כי... אני חייב להגיב אבל להשמטות של תמר קפלנסקי. בסדר, שנייה, תן לי רגע. תמר קפלנסקי העלתה טענות, אני חושב שמן הראוי להגיב להם. אוקיי, אז אני מבטיח לך שאחרי שתענה השאלות שלי, אני אעשה עוד תוכנית ואני מזמין אותך לאולפן גם. אתה לא תיתן לי לענות על מה שאמרת תמר קפלנסקי, אנחנו לא נוכל להמשיך. תענה בבקשה על מה שאמרה תמר קפלנסקי. תמר קפלנסקי היה לה המון ביקורות על העבודה העיתונאית שלנו, והעבודה שלה היא ממש ממש טובה ומשובחת. תמר קפלנסקי שכחה לציין במה שהיא אמרה לך, שמעולם לא הוגשה תלונה על היעלמות ילד מהמעברה שבה עבדה שולמית מליק. היא שכחה לומר לך שבעוד שהיא בעיתון הביאה עדות של שולמית מליק על כך שילד בשם ציון יום אחד היא באה ואמרו לה שהוא חולה, הרי שבווידאו שהיא נתנה למעיין נהרי מעמותת אמרם, שולמית מליק אמרה שאמרו לה שהילד הלך הביתה. היא שכחה לציין את זה, זה לא הופיע בעיתון. בנוסף, אני רוצה לציין שהמטפלת השנייה שתמר קפלנסקי ראיינה, שושנה שחם, אני פניתי למשפחתה של שושנה שחם וביקשתי, מכיוון שתמר היה כתוב שיש הקלטה שלמה של העדות שלה, ביקשתי את ההקלטה. שם אמרו לי שיש את זה רק בעמותת אמרם ושאפנה אליהם. אתה מדבר על שולמית. פניתי לעמותת אמרם וביקשתי את העדות של שושנה שחם ואת ההקלטה. אני ביקשתי לקבל את ההקלטה של שושנה שחם כדי לשדר את זה בכתבה, ולא קיבלתי את זה מעמותת אמרם. ועכשיו מתחילים להגיד למה לא התייחסתם לזה ולמה לא אמרתם. שנייה, סיימת, רגע, שנייה, אז בוא ניתן לתמר להגיב. אוקיי, מגוחך, אתה צודק. רגע, על איזה מהדברים קודם? מה שתחליט. טוב, אני רוצה לומר ככה. טוב, רגע. לא. ככה אני רוצה לומר, סליחה. מה שאתה אומר עכשיו זה נחמד. לא הבנתי באיזה שלב תרמתם בתחקיר הזה משהו שהוא מעבר... אנחנו לא טובים כמוך, תמר. תספרי אבל למה את לא מגלה לאנשים. זה לא קשור לטובים או לא טובים. למה שמת את הציטוט שלה שהיא אומרת הילד חולה, ולא שמת את הציטוט האחר שלה שהיא אומרת הילד בעצם אמרו לי שהוא הלך הביתה. אבל זה בכלל לא קשור. אני רוצה רגע. והבדל של שמיים וארץ. אני רוצה להיכנס לזה. אוקיי, איתי, שנייה, אבל... אני רוצה להגיד משהו אחר. אמרתם שאתם הולכים... למה אני מבקר את התחקיר? אתם שמים סטמפה של תחקיר. אתם אומרים מי באינטרס שלו לשקר לכם? אתם אומרים, בוא נפריך את המיתוסים. סליחה, חוץ מאשר לחזור על הבלוגריסטים בזה, אתם נכנסתם לארכיון? האם ראיתם בארכיון, אתה אומר לי על שושנה, אין עדות אחת, האם ראיתם בארכיון את העדות, וזה היה, זאת אומרת, זה דבר שאפשר למצוא, את עדותו של אברהם עובדיה, שהיה מנהל, שקודם עבד מחנה א' בראש העין, ואז מחנה ג' ואמר שהיו תלונות בזמן אמת. האם ראיתם את עדותו של חיים צדוק?
שן יל, אין עוררין על כך שהיו תלונות בזמן אמת, מי אמר שלא? חלאס, בעצם כדי להגיד מיתוסים. רגע, שנייה. כדי להגיד מיתוסים מול מיתוסים זה נחמד. כדי שיהיה לכם נוח להתווכח, אתם מדביקים לנו טענות שלא אמרנו. יש לי שאלה, יש לי שאלה. אמרתם, אתם רוצים לנפץ מיתוסים, ולא ראיתי שנפצתם מיתוסים. אתה הבחור הרציני, וכולנו לא רציניים. בוא, אני אשאל אותך שאלה. אני חושב שנעמה היא בחורה מאוד רצינית. מצוין, תודה רבה, וואו. רגע, אנחנו ניתן למדליה, שנייה, ברשותך. יש לי שאלה. למה התעלמת? יש רציניים כמוה, ויש לא רציניים. מה לעשות? זה לא אותו דבר. אמר קפלנסקי עושה פה חוכמה. אוקיי, איתי רום, תודה רבה לך, שיהיה לך לילה טוב, אפשר להוריד אותו מהשידור. זו התגובה של המקור, אנחנו נוריד אותו מהשידור. אנחנו נתנו לו, נעמה, מה מכאן והלאה? מה הדרישה מעכשיו והלאה? זה חלק ממה שאמרה פה לפני כמה דקות יעל צדוק. בוא נגיד, העובדה, חוסר יכולת להתעמת עם העובדות, אבל בסדר, היות ואת רצינית. בוא נגיד משהו חיובי, בסדר? בכל זאת, מתוך 48 דקות תחקיר, היו 5 דקות שבהם התחקיר אמר את הדבר החשוב, שזה נעשה פשע, נעשה עוול למשפחות, והמדינה צריכה להכיר ולהתנצל בפני המשפחות ולפצות את המשפחות, וזה דבר שצריך לקרות. עכשיו, אני אמרתי את זה לאיתי, בוא שהמדינה תכיר, ואחר כך נעשה את הדיון על ההגזמות. בסדר? בוא קודם שהמדינה תכיר. יש הורים, באמת, שנותיהם האחרונים. אני שמעתי אותו ורציתי לשאול אותו, כאילו, בעזרה רציתי לסכם את הדיון, ממש שלא הכחשנו שהיו חטיפות. זה בדיוק העניין, רציתי להגיד לו, אז למה לא דיברתם? במקום 5 מקרים שבהם אפשר להפריך, בוא נדבר על המאה, אני יודע, 100-200, להפריך, 100-200-300 מקרים. אבל אני אומרת בצורה פשוטה, הדבר החשוב עכשיו, באמת הורים, באמת בשנותיהם האחרונות, אני חושבת שהדבר המינימלי זה לעמוד מולם ולהגיד, אנחנו מצטערים על החלק שלנו בחטיפות, הישיר, העקיף, מה שזה לא יהיה בגזענות, צריך להתנצל, פשוט לעמוד, ולהתנצל בפנים. לאן אנחנו הולכים, בני? אני חושב שמעולם לא היה פה אביב, אפרופו העידן הנאום הפייניקי שאנחנו מתקדמים אליו, מעולם לא היה פה אביב, הליכוד מהשנים האחרונות היה רע מאוד, גם לערבים, גם למזרחים, אבל כמו שמעולם לא היה פה אביב, מה שנקרא Winter is coming. אגן. רגע, אנחנו הווינטר שאני אבין, לא אכפת לי. לא, השלטון הנאום הפייניקי שהולך ומתרגש עלינו, זה הווינטר is coming, אגן. ומה שלדעתי צריך לעשות זה פשוט להמשיך לייצר ידע, להמשיך ולהמשיך. לא צריך לחכות למי שצריך להכיר וכולי. להמשיך לייצר ידע. בכל, בעיתונות, באקדמיה, בכל המוקדים שאנחנו צריכים בהם לייצר ידע. בסוף צריך להגיד, באמת, התביעה לחשיפה. אני לא רואה שבתחקיר המקור אומרים, למה סגרתם את הערכתם את החיסיון? למה אכפתם את חוק הארכיונים שהופך כל מחקר סקרני לפחות לבלתי אפשרי? הדבר הזה, גם לטענת המכחישים, זה דבר שהוא של, זה דבר שמול להיות משותף לכולנו. גם אנשים שאומרים להדם, או לא היה, או במקרה, או היה בלגן, מיתוס מופרך או זה, גם האנשים האלה צריכים להגיד, תפתחו את הארכיונים. אני רוצה עוד לכל... בואו נראה את הדברים. אני רוצה להודות לכל מי שהשתתף איתי היום, אני רוצה להודות לחורכים שלי באולפן, ראש וראשית, דוקטור בני נוריאלי, נעמה קטי, וכמובן גם לתמר קפלנסקי, ידיעות אחרונות. אני רוצה להודות לאורחים שהיו פה, דוקטור נתן שיפריס, דוקטור רפי שובלי, וגם יעל צדוק. למדתי משהו אחד מהתוכנית הזאת, שזה משהו חשוב. כשאתה מראיין מישהו מתוכנית שעורכת את הדברים ולא בלייב, תזמין אותו לתגובה ואז תוכל לחתוך ממנה את הדברים המרכזיים. חג שמח לכולכם, חג אורים שמח, האור מגיע. האור מגיע, תאמינו או לא. לילה טוב, אוהב את כולם, תודה רבה לכל מי שעזר לנו והצוות שהשתתף בתוכנית. תודה רבה למישל, תודה רבה לטמי, תודה רבה לשרי, תודה רבה לרונן, תודה רבה לשי מפיק, תודה רבה לדדי יצן, תודה רבה לכולם. אנחנו ממשיכים לעשות את העבודה שלנו. יום שלישי, 20:00 בערב, פה בחזרה. לילה טוב.